אנחנו נוכל לנסח את השאלה. אתה תשאל מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. בסדר. תקשיב, גם אם אתה לא יודע לנסח את השאלה, אז כשאנחנו רואים איך לנסח את השאלה, זה עצמו סוג של תשובה. כן, אז מה השאלה? אני שמתי לב היום, בוא נעלה כאילו על עצמי. מה שאני? ואז שמתי לב שקוראים לי הרבה דברים, כאילו הרבה באגים, כאילו בנפרדות שלי, זה לא מסתדר וזה לא מסתדר, ואז אני מסתכל על זה, כאילו, בסדר, עובר הלאה, כאילו, ממשיך. ואז שמתי לב שבסופו של דבר, יש מקום, אם אני מגיע, כאילו, נקרא לאחדות, אין כלום, שום דבר, שאני מסתכל על העצמי שלי, כאילו, מעצמי, אין שם שום דבר, זה ריק. אז מי זה? מי זה הדבר הזה שעושה את כל הפעולות? אם ההוא לא אכפת לו מכלום, כביכול לא אכפת לו. הוא יכול לעשות כאילו, יש כאילו, אני רואה את עצמי כאילו שתיים. אחד, הגוף כאילו, אני אקרא לו הגוף, שעושה את כל הפעולות, שהולך לעבודה, שמחזר, שעובד, שפעמים מתבייש. עושה את כל הסיפור. ויש את, זה שחי את הדרמה, ויש את ההוא שמסתכל. שזה אני? לא, לא. ההוא שכאילו... אני אל תדאג, אני אסביר גם את השאלה. והוא כאילו שמסתכל. אני אסביר לו את השאלה שלו, ואז תהיה התשובה. לא, והוא שכאילו מסתכל, כי אם הוא הולך להיות הוא לא צריך שום דבר. אתה רוצה שאני אתקדם? אז מי זה הדבר הזה שזז בעולם בכלל, שכאילו מפריד, שעושה, או כאילו שהוא לא קיים, וגם זה לא קיים, אז מה קורה פה? אז לך, אז עבורך, אז עבורך, הוקדשו בספר פרקים ספציפיים. זה אתה פה. אני משתף אותך, עזוב, בשביל זה אתה פה, שאני אגיד לך איפה לקרוא. זה הבאת לפה, אני אגיד לך איזה פרק לקרוא, עכשיו תסתכל. שיש פה, אתה שואל שאלה, אתה מנסה להבין, אתה חווה שבתוכך יש שתי ישויות. ישות אחת, חלק מסוים בתוכך, הוא נמצא בכלום, לא אכפת לו שום דבר, לא יודע שום דבר, לא ראה, לא שמע, לא שום דבר, וכוח אחר שבתוכך נע וזע. זה עד כאן נכון? לא בדיוק. לא, אוקיי. אני חווה משהו כזה. שמצד אחד יש כביכול אדם שלא מעניין אותו, כאילו שלא מעניין אותו אם יקרה, אם נמות, אם יחיה, אם יחיה. למה הצד השני שטור שכן מעניין אותו. ויש טעור שפועל, כאילו זה שחופת. ושהוא אפילו אומר שזה מעניין אותו אפילו. לפעמים הוא גם אומר שזה מעניין אותי. אז מה קורה? אז לפעמים אני כבר הגעתי למצב שכם אני באיזשהו מקום בפאר הזה. זאת אומרת, אני עושה את מה שאני עושה, אם יש איזשהו בג, סך הכל, אם אני טיפה מתרגז או שפה קורה משהו, אני אומר רק שנייה, בוא נסתכל, יצא החוצה, איזה יופי, נמשיך הלאה. אוקיי, עכשיו תסתכל. אז מה אתה שואל? הוא טוען שבתוכו, הוא רוצה לדוגמה, קחו עכשיו, עכשיו נגיד אני שותה, אוקיי, שותה. זה לא אני שותה בכלל, זה משהו... תקשיב, תקשיב, אתה לא שותה, אני כן שותה, עכשיו תסתכל. עכשיו, נגיד שעכשיו אתה שותה, נגיד עכשיו אני שותה, עכשיו בחרתי לשתות את זה ולא משהו אחר. אבל אם אני אשאל את עצמי מספיק פעמים למה אני רוצה את זה ולא משהו אחר, זה בסוף לא ישנה לי. עכשיו, כאן? כן, תגיע. אין יתרון לזה או לא לדפוק את הראש בקיר, שניהם שווים. למה אתה שותה ולא לדפוק את הראש בקיר? אם תשאל את זה מספיק פעמים, אני דבר על זה לא משנה. כי אתה לא יכול לאחז במשהו בסוף, בסוף זה האחד. כן. עכשיו, והוא כל פעם שהוא מתבונן לתוכו, עמוק עמוק עמוק, הוא מגיע לשום מקום. כאילו הוא מגיע לשום... לא, משהו שיניים. כן, אבל כשהוא מסתכל עמוק פנימה לתוכו. אבל ברמה החיצונית, הוא מתפקד, רוצה, הולך, עושה. עכשיו, אז הוא קודם כל מנסה להבין, הוא רוצה בעצם להבין את המערכת יחסים של בין הכוחות האלה. של השכל של הראש. לא, אני רוצה להבין. לא, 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 אני יודע, תן לי להסביר את השאלה. עכשיו, לא שכל ורגש. אתה בתוכך, יש לך שכל? יש לך שכל. יש לי שכל. דוגמה. אתה יודע להבדיל שזה שולחן זה כיסא? כן, אבל יש לך שכל. רגע, שנייה. אבל אם עכשיו אני אשאל אותך בשכל שלך, אולי אתה טועה, אולי זה הפוך. תגיד לא, אבל אם אנחנו נחקור מספיק פעמים, אתה לא תדע. זאת אומרת שבתוכך אתה באחד, ובחיצוני אתה בנפרד. עכשיו, אז הוא מנסה, עכשיו, אז הוא גם שואל על המערכת יחסים, אבל יש לו פוקושייה יותר גדולה. זה לא רק שהוא מנסה להבין את העניין, את מי הם, יש לו פה שאלה רצינית, כי הוא אומר, אם אני בתוכי לא רוצה שום דבר, אז איך יכול להיות בסוף שאני הולך ועושה? כי הוא רוצה. כן, אבל הוא אומר, אבל איך, אבל אם אני, כשאני שואל את עצמי למה אני רוצה, אין לי תשובה, אין לי תשובה, זה יכול להיות שאני רוצה, נכון? מה זה המנגנון הזה שרוצה, זה מה זה, מה אני שתיים? כן, לא, אבל זה לא רק מה, כן, אתה שתיים, אבל לא, זה לא רק השאלה של מה אני שתיים, כן, אתה שתיים. השאלה יותר קשה, הם סותרים אחד את השני. אתה שתיים, כן, אתה שתיים. לא, אבל יש פה שאלה יותר קשה, כי השניים האלה הם סותרים אחד את השני, ואתה אותו בן אדם, אתה אותו בן אדם שמצד אחד אתה לא אכפת לך. אני אקח מה שראש, איזה משפט, כאילו יש עושה בלי עושה. אז מי זה עושה על זה בכלל, אם אין עושה? תקשיב,
אני מכיר את הנושא, אבל תתרכז, תתרכז, תתרכז. גם כשאתה אומר מגיע לריק, אתה מלביש מושגים שקראת על מה שאנחנו מדברים, אבל אני מסביר שזה לא רע. כן, בסדר. אני רק רוצה שתזכור. בסדר, בסדר, אבל אני רוצה, בוא תקשיב שנייה אחת. יש אותך, יש במציאות שלנו שתי פרספקטיבות. עכשיו, הכיסא הזה הוא לא שולחן, אבל בו זמנית, אם אתה תחקור מה ההבדל בין הכיסא לשולחן, שזה נמצא פה, זה נמצא שם, זה בצבע כזה, זה בצבע כזה, אבל אם אתה תחקור, אתה בסוף תגלה ש... הוא בחלום, שאתה נמצא באותו מקום. כן, רגע, אבל מהצד שהוא באותו מקום, אז אין הבדל בין כיסא לשולחן. עכשיו, כרגע, יש הבדל בין כיסא לשולחן? מה שאני שואל, אבל אתה כרגע... עכשיו דוגמה, הוא עכשיו חולם חלום, והוא עכשיו חולם על כיסא ושולחן. עכשיו, אנחנו שואלים, האם באמת יש הבדל בין כיסא לשולחן בחלום שלו? כן, בעיניו כן. מצד האמת האובייקטיבית? כן. אז איך זה שיש אצלו הבדל בין כיסא לשולחן? לא, לא, אתה אומר... אז בוא נסביר, בוא נסביר. אם הוא עכשיו, אם אתה עכשיו חולם חלום... לא, אני לא חלום, אני... לא, אם היית רואה, אם לסבתא הוא בגלגלים היית חולם חלום, ובחלום היית רואה כיסא ושולחן, עכשיו שניהם... עכשיו, אתה בטוח, אתה אומר, הנה זה תל אביב, הנה זה חיפה. אבל בחלום, תל אביב וחיפה הם באותו מקום. רק נראה לך שזה, אבל בתכלס כל החלום כולו איפה נמצא במחשבה, באותו נקודה. עכשיו, אם אתה חולם חלום, אתה חולם על כיסא ושולחן. בסדר? עכשיו אני אשאל אותך, הוא עכשיו חולם, יושב כיסא ושולחן, חולם שניים. ואתה פה בחוץ. הוא עכשיו נרדם, חולם חלום. אנחנו מקרינים את החלום פה על המסך. בסדר? מקרינים. ואנחנו רואים שהוא רואה בחלום שלו כיסא ושולחן. אוקיי. ואני שואל אותך, האם עכשיו יש כיסא ושולחן, או אין הבדל בין הכיסא לשולחן? אתה שואל אותי על החלום שלו. כן, כן, על החלום שלו, כן. אם יש שולחן. כן, עכשיו אנחנו רואים את החלום שלו. הרגע שלו או שלי? שלו, שבתוך החלום. שלו? הוא בתוך החלום, הוא רואה כיסא ושולחן, עד כאן הבנו? אוקיי. עכשיו, אנחנו מקרינים את זה על המסך. את כל המחשבות שלו מקרינים על המסך. תראה. עכשיו... מה נראה על המסך? שולחן וכיסא. אתה רואה את כל מה שהוא רואה. תחשוב ששם הוא חולה והוא רואה תמונות, רואה זה. אנחנו רואים את אותו דבר על המסך. עכשיו, אני שואל אותך, הכיסא בשולחן שהוא רואה, שאנחנו רואים שהוא עכשיו רואה את זה, הוא רואה את זה. זה קיים? אם זה קיים? כן. הכל קיים. אבל איפה זה? וגם לא קיים. עכשיו לא, אבל מה אני טוען? זה גם החלום, לא? כן, אבל זה באמת קיים? לא. אבל הנה אתה רואה את זה. אבל אתה רואה את זה. אם עכשיו בשולחן, אם עכשיו שאתה תוך כדי חלום מישהו יזרוק עליך את השולחן, אתה לא תגיד זה לא קיים, נכון? אתה תרוץ, נכון? זאת אומרת, שמה? הוא קיים על הקיר, אבל עכשיו שאלה זה שאלה. לא, בחלום שלך הוא קיים. בסדר, אז אוקיי, אוקיי, קיים, בסדר, קיים. אבל מצד שני, הוא לא קיים, איפה? איפה לא זוכר? לא, אתה לא צריך לראות את זה. הוא קיים. איפה קיים? כן, אבל אני אתן לך דוגמה. קיים זה לא... נגיד שעכשיו, הוא עכשיו בחלום חולם, שמישהו זורק עליו כיסא. ואתה רואה שהוא רץ. עכשיו, אם היית יכול לתקשר איתו, הייתם אומרים לו, אתה לא צריך לרוץ, אין אף אחד לא זורק עליך כיסא, אתה פה. אין בכלל. נכון, הנה, תראה, חנין, אתה פה אחלה, שיזרוק עליך כיסא, מה יקרה לך? שום דבר, נכון? עכשיו, אבל בפועל בחלום הוא רץ, הוא אומר, לא, שלא זורק עליך כיסא. עכשיו, מה אני בא להגיד? שהכיסא גם קיים וגם לא קיים. בוא זמן, באותו רגע. זה מה שאני אומר, לא, אבל באותו רגע, עכשיו, זה וזה, אם אתה הולך ביחס ללמעלה לאחד, אז כרגע, ואם יש לך את שתי הפרספקטיבות, אז כרגע זה קיים, נפרדות, אבל בזמנית זה גם לא קיים הנפרדות. בזמנית, על אותו ציר זמן. למרות שמה שאני אומר זה לא מדויק, כי ביחס לאחדות זה אפילו לא על אותו ציר זמן. הזמן והמקום עצמם גם קיימים וגם לא קיימים. לא שייך לה... גם באפריקה ואתה פה. לא, אני אומר משהו אחר. איפה שאתה רוצה להיות. הזמן עצמו והמקום הם גם לא קיימים. עכשיו, מה אני בא להגיד? עכשיו, השאלה היא איך זה יכול להיות. איך יכול להיות שגם אני רואה פה שולחן והנה כיסא בשני מקומות שונים, ובו זמנית אני יודע ומבין שהם נמצאים באותו מקום. איך יכול להיות? הם גם באותו מקום וגם לא באותו מקום. עכשיו, השאלה הזאת מתבטאת... הרגע, הם באותו מקום או שהם לא אותו דבר? אם אתה תלך למעבדה... לא, עכשיו שאמרת. אז אני אסביר. אם אתה תלך למעבדה ואתה תחקור מה זה כיסא, ותראה אטומים, תחקור עוד פנימה, תראה שזה מקום וזמן. ואם אתה תחקור עוד פנימה, אתה תראה שזה כלום. אז אם זה כלום, איך יכול להיות שיש פה כיסא? אתה
כלום כלום, לא נמצא בשום מקום, לא נמצא בשום זמן. אז אם זה לא נמצא בשום מקום, בשום זמן, איך יש פה כיסא? יש מאין. אה? יש מאין. לא, אבל איך? אבל איך? רגע, זה כיסא? כן. אבל אם עכשיו אנחנו נבדוק, אנחנו נראה שזה כלום. אז אם זה כלום, במעבדה כלום. אם אני אתן מכה עם היד, יקר לי. לא נכון, לא נכון, מהצד. אני אתן עכשיו על השולחן מכה. אני מהצד, מהשולחן. אם הוא יזרוק עליי את הכיסא. אבל מהצד שזה כלום, גם אתה כלום, וגם המכה כלום, וגם התחושה כלום, והכל כלום. בכלום, בסדר. בכלום אנחנו לא רואים מכה, לא רואים תחושה. יש לנו מכשיר למדוד את הכלום הזה? שאני לא ארגיש כלום? לא, רגע, רגע, זה יפה. זאת אומרת, אני לא ארגיש כלום. כרגע אין לי את המכשיר הזה. לא, אתה כרגע בחוויה שאתה חווה תחושות, רגשות. כן, יש פה משהו. תזרוק עליי, אתה יכול להרוג אותי אם תזרוק עליי את הכיסא. אז אני אגיד, אין כלום. אם אני אגיד הכיסא כלום, אני אשאר בחיים. אני אהיה סופרמן. אם יהיה לי את המכשיר הזה שזה כלום, אני אהיה סופרמן. אתה לא תהיה סופרמן. גם כדור לא יכול להרוג אותי. הכדור כלום. אבל אם זה כלום, אתה גם לא יכול להיות סופרמן. רגע, אז... אבל אם זה כלום, אתה גם לא יכול להיות סופרמן. אז למה החיים? כשהכל כלום, אתה גם לא קיים, גם אתה לא קיים. כדור, כדור, דוגמה. אין כדור. לא, הוא כלום, נכון? אבל אנשים מתים ממנו. למה מתים? אז מה, הם לא מתים עכשיו? אני מסביר עוד פעם. אוקיי, עכשיו תסביר. אני מדבר על הכדור של אקדח. נסביר עוד פעם. בסדר, אני רוצה שאנחנו... אבל אין את הכלי הזה. תן לי, נסביר עוד פעם, אוקיי? ולמה הם לא שואלים? למה? סתם, בוא, תזה. כי הם, אני אסביר לך למה. כי הם היו, כי הם שמעו את זה הרבה פעמים. שמעו בהם בהלם. לא, אז כבר הבינו, לא. כי אתה פעם ראשונה שומע, אבל זה, בוא נסביר עוד פעם, עוד פעם. עכשיו יש פה, בוא נלך קודם כל על החלום, בחלום. כן. הכיסא גם קיים, עובדה שהוא בורח. הוא מבחינתו שהוא יקום מהחלום, הוא אומר לך, אני ברחתי מהכיסא. הוא לא, אתה אומר לו, לא היית פה. מה לא היית פה? אני זרקו לי כיסא, ברחתי, עשיתי. אבל זה גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. עכשיו בוא נדבר על הכיסא הזה, שפה עכשיו זה. הוא גם קיים, אבל אם אנחנו נפרק אותו, מה זה הכיסא, בסוף אנחנו נגיע לשום דבר. שום דבר. עכשיו כרגע זה כיסא ושום דבר בו זמנית, אותו דבר. עכשיו, אז השאלה נשאלת היא איך יכול להיות שזה גם כיסא וגם שום דבר בו זמנית. עכשיו, מהשאלה הזאת משתלשלת השאלה שלך, איך יכול להיות שבפנימיות שלי אני לא רוצה שום דבר ובפועל אני עושה דברים. זה ביטוי של השאלה, השאלה שלך, אם אני באמת לא חשוב לי, למה אני רוצה? זה ביטוי של השאלה הזאת. למה שאלתי את זה? כי פתאום אמרתי רק שנייה, אם אני המהות, המהות של הכל, כאילו יש לי חלק של המהות של הכל, זאת אומרת, כאילו אני כאילו עכשיו כאילו יושב על קרקרה, כאילו כל הגוף שלי והפעולות שלי זה הקרקרה, והיא עושה מה שהיא רוצה כביכול, ואני יכול רק כאילו להסתכל על מה שהוא עושה, מה שהגוף עושה, בסדר? אוקיי. על הדרמה שלי, נכון? עכשיו... אתה רוצה משהו? לא, השאלה היא שלי, אז אני יכול כאילו לשבת בנחותה, לקבל את המציאות כמו שהיא. אוקיי. ואז...